האולפן הפתוח, לילה טוב לכם. אנחנו כאן בעוד תוכנית מאולפנינו בבירת ישראל. עוד 92 יום הולכים לבחירות. זהו, נגמר. היינו כאן לפני 24 שעות ואמרנו שזה ככל הנראה מה שהולך לקרות. אמרו לנו במפלגת הליכוד כמו לבעוט בגופה, תם הטקס. והנה באמת, תם הטקס בעוד כשעה, באופן רשמי, הכנסת ה-23 תתפזר ומדינת ישראל תלך לבחירות ב-23 למרץ ג' ניסן. אנחנו נהיה כמובן בהרחבה עם פיזור הכנסת, נדבר גם על נגיף הקורונה, שלצערנו אנחנו כנראה בימים הקרובים כבר נחצה את רף ה-4,000 נדבקים, האם הולכים לסגר שלישי, כן או לא. נהיה כמובן גם עם התמונות מהלוויה מאוד עצובה של אסתר הורגן, שנרצחה על ידי מחבל ערבי. כל זאת ועוד דברים טובים, כמו ההסכם שנחתם עם מרוקו ממש היום. ואנחנו מתחילים, ערב טוב למעיין סמון. ערב טוב לכולם. ערב טוב בוריס אפליצ'וק. ערב טוב. ערב טוב לרב דרור אריה. אני רוצה דווקא להתחיל איתך. הכנסת התפזרה. האם בסופו של דבר הכנסת ה-24 תביא ממשלת ימין בתוכה? תראה, זה ערב עצוב. המוטציה הזאת שהולידה מפלגות חדשות, שכל המאבק שלהם זה רק לא ביבי. אין דיבור על ערכים, אין דיבור על הזהות היהודית, אין דיבור על הבעיות האמיתיות של החברה הישראלית. היום אנחנו קברנו אישה שנרצחה באכזריות בשומרון. תנחומנו למשפחה הזאת, אבל זה כל כך עצוב שמצד אחד מדינת ישראל מתעסקת באמת בשאלות של קיום, אבל הפוליטיקאים מתעסקים בשאלות של קיום עצמי, של הצלה עצמית, והמוטציה הזאת של מפלגות שקמות, שכל המטרה שלהם זה רק לא ביבי. איפה ערכי הימין? גדעון סער? איך אתה מדבר על חבירה ללפיד, מר בנט, סמוטריץ'? מה אתה עושה שם? מה קורה שם? איפה הימין? הימין שאמור לדאוג לזהות היהודית של מדינת ישראל, לארץ ישראל, לביטחון, עסוקים בהפלת ממשלה. זה פשוט ערב עצוב. כן, מעיין. הכותרת של אתמול ושל כל היממה האחרונה זה גדעון סער פשוט עשה בית ספר לנתניהו. גדעון סער עשה בית ספר לנתניהו, תנמק. כן. עד ממש עד כמעט עד ההצבעה, נתניהו ולשכתו וכל הסביבה שלו היו בטוחים ב-1000% שהחוק הזה שלא יהיה בחירות. ואז כרגיל תמיד יש חבר כנסת שמתחבא או בשירותים או בחניון או בכל מקום אחר במשכן, ומיכל שיר וחבריה פשוט רצו לכנסת, ומיקי חמוביץ' רצו, נכנסו למליאה, הצביעו, והחוק הזה, ויש בחירות. בממשלת האחדות של פרס ושמיר קראו לזה התרגיל המסריח. זה לא תרגיל מבריח, תרגיל מסריח. בושה וחרפה. חברי כנסת שמתחבאים ויוצאים להצביע ברגע האחרון, חברי כנסת מהליכוד שמפילים ממשלה שהיא באמצע קרב לקורונה. זה לגיטימי בעיניי, ואני אגיד לך גם למה. כי מאז שטף הבחירות שבא עלינו לטובה או לרעה, יש כנסת נורא טכנית, היא נורא, נורא פרלמנטרית, היא לא מקדמת חוקים, היא לא מקדמת נושאים, היא מוצאת פרצות בחוק ובחקיקה, ואם היא לא מוצאת, היא מייצרת אותם כדי לשמור על איזושהי יציבות שלטונית או על איזשהו ניצחון פרלמנטרי. זו עוד דוגמה. אני לא מסכים, אני חושב שזה תרגיל מסריח בריבוע, מה שהיה אתמול. כי מיכל שיר, לדוגמה, ניסו לחפש אותה, ואז היא אמרה שהיא דלקת בגרון והיא בבית. בסוף היא הייתה בחניון, התחבאה בתוך הרכב, ואז רצה מהר מאוד להצביע, כשקיבלה כנראה אס-אמס מגדעון סער. זה תרגיל מסריח, אבל זה לא מקובל מבחינה אתית ומוסרית גם, כי בעצם מיכל שיר ושרן השכל קיבלו קולות של אלפי מתפקדי ליכוד. אנחנו שלחנו אותם לכנסת. הם באו לייצג אותנו, עשרות אלפי אנשים. עכשיו, הם לקחו את המנדט שלנו ופעלו באופן מפורש נגדנו, נגד הבוחרים הישרים שלהם. אז זה גניבת דת. כן. אני כמובן חושב שהתרגיל האנלוז הזה הוא באמת סוג של מעילה, לפחות ברצון הבוחר, כי בסופו של דבר, בשיטת הבחירות, אנחנו נותנים את האמון במפלגה מסוימת, לפי הרשימה שמרכיבה אותה,
ובהחלט אני גם כמו הרבה לא אהבתי לראות את התרגיל הזה, ולא משנה, גם בכחול לבן היה את אותם דברים. אני עכשיו רוצה גם לקחת לנו לעוד נושא שפחות מדברים עליו. הבחירות יהיו 4 ימים לפני ליל הסדר, יום שלישי, במוצאי שבת כבר אנחנו נשב לארוחת החג בעזרת השם. ימים שמנקים את הבית, ימים ככה לפני בדיקת החמץ, ספירת הקולות תהיה אל תוך חול המועד. לדעתי מדובר פה בפגיעה קשה, וחבל מאוד שגם המפלגות החרדיות, שאני יודע בוודאות שהם ידעו את הבעיה הזאת, גם הליכוד, גם ימינה, כל מי שיש לו באמת נגיעה לתורת ישראל ומסורת ישראל, לא קמו על הרגליים האחוריות שלהם והרימו כל זעקה. כבוד הרב, למה? יש פה עוד נקודה. יש פה בעצם אדם אחד שכל חברי הכנסת, או חלק ניכר מחברי הכנסת, נלחמים בו, כשהוא עסוק, היום קיבלתי חיסון, התחסנתי, תודה רבה ראש הממשלה. בשעה טובה. שאתה מאפשר לנו, לקחתי את ההורים שלי, והתחסנו. מישהו שנאבק עכשיו על הבריאות של החברה הישראלית. אז אין ערכים כבר, אין בריאות, אין פסח, אין את החברה הישראלית. שום דבר לא מעניין את חברי הכנסת, רק להפיל את מי שהיום הכי מזוהה עם הימין, עם מדינת ישראל, עם ביטחון ישראל, התודעה ההיסטורית שלו, האחריות הלאומית שלו, ההתמסרות שלו למען ישראל. זה לא מעניין אותם. יש רק דבר אחד שמעניין אותם, איך מחליפים את ראש הממשלה. חוסר אחריות שבסופו של דבר, כמו שאמר בוריס ביום הבוחר, אנחנו לא מטומטמים. אנשים שנשלחו, שהימין שלח אותם, הם מצביעים שמאל, אנשים שהם אמורים לייצג אותנו בצורה מכובדת, חבר כנסת, חברת כנסת, מתחבט והיא חולה, והיא פתאום מבריאה. זה תרגיל שהוא ידוע והוא רווח, חברים, יש פה, לא סתם פניתי אליך, כבוד הרב, בסופו של דבר, הדבר הזה לא מדברים עליו, וכאן חשוב שנדבר עליו. 4 ימים לפני ליל הסדר הלכת לבחירות, זאת פגיעה אנושה ביכולת של הציבור המאמין שהוא הרוב המוחץ במדינת ישראל לצאת ולהצביע. הנה אני אומר את זה, 92 ימים לפני הבחירות, הציבור המסורתי, אחוזי ההצבעה שלו עלולים להיפגע קשות, כי מה לעשות שמדובר בימים שעמלים מאוד קשה להכשיר את הבית, ויכול מאוד להיות שמישהו שם תזמן את זה מה-16 למרץ ל-23, וזה לא מעניין אף אחד, לא בליכוד, לא מפלגות חרדיות, לא מפלגת ימינה, כולם ככה זרמו, אמרו יאללה, יהיה פשרה ולא יהיה, והנה, הפתיע אותנו הבחירות, בסופו דבר הם לא יצאו להצביע, ומי כן יצא להצביע, אתם יודעים היטב מי יצא להצביע. אלא, אני דווקא רוצה להגיד לך, דווקא ליכוד ומפלגות החרדיות הצביעו נגד הדבר הזה. אבל ברגע שהם הבינו שהולכים לבחירות, אנחנו כבר יותר מ-24 שעות, אף אחד לא אמר, טוב, הולכים לבחירות, לפחות אל תעשו את זה, 4 ימים לפני ליל הסדר, אין להם לוח שנה במשרדים, זה פשוט מקומם אותי. כן, סליחה, רגע, אני רואה שלה, מפלגת הליכוד ומפלגות החרדיות ניסו למנוע את זה, בכל הכוח. ניסו למנוע בחירות, לא הצלחתם. לפחות תמנעו את התאריך הזה. ניסו למנוע תאריך, כל העניין היה למנוע תאריך, להעביר את התאריך ל-5 בינואר, ואז זה היה, התאריך הבחירות היה זה זכר. לא הצלחתם אתמול בלילה, 24 שעות, אני היום שמעתי שני בכירים מאוד במפלגות החרדיות שאמרו, אה, נכון, מה אפשר כבר לעשות? לא, זה, לא, זה לא אפשר לעשות, כי 23 לדצמבר זה תאריך שנקוב בחוק, אם אין תקציב. זה בדיוק התרגיל, אבל זה מה שאני... זה התאריך שאושר בוועדת הכנסת. ובוועדת הכנסת נפתח את הפרוטוקול, אפילו פעם אחת לא הזכירו את ליל הסדר, מה לעשות? אבל מי שצריך לבוא בטענות בנושא הזה, זה דווקא לבנט ולסמוטריץ'. כן, זה מפלגה דתית, מפלגה דתית, הם צריכים להיות ביחד, לזרום ביחד עם נתניהו ועם חרדים, לדחות לעוד שבועיים, מה אכפת להם? זה לא מספיק. אבל לבנט, מה שמעניין לבנט, זה לתפוס את התקופה של קורונה, ולהמשיך לרקוד על הגל של קורונה, ולקושט כמה קולות... שגם בנט לא רוצה ללכת לבחירות 4 ימים לפני... אני לא יודע, בנט רץ... הציבור שבוחר בו הוא ציבור ברוב המאמין. אז למה הוא הצביע ביחד עם לפיד וביחד עם הרשימה המשותפת? לא היה אכפת לו מהתאריך הזה, כמו שלא היה אכפת לנתניהו, ולא היה אכפת לסיעות החרדיות, ולא היה אכפת לאף סיעה. לא. מהערבים ועד למרץ. דווקא לנתניהו מאוד אכפת, הוא עשה שמיניות באוויר שפגעת בשביל להסתתריך לפני שלייה. היום מדברים לראשונה, לא דובר באף כלי תקשורת, באף מפלגה בכנסת ישראל ובאף מקום
על זה שמדינת ישראל הולכת לבחירות ארבעה ימים לפני הלסדר. נכון, אבל... אוקיי, נכון, אז עזוב, אל תגונן על אף אחד, לא עניין אף צודק, אחד. אתה צודק ב-100%, אבל כל הניסיון וכל המאמץ של ראש הממשלה בסדר. היה לגרום לכך שהבחירות יהיו בוריס. אחרי חגים. בוריס, אנחנו מדברים על דבר אחר, כן. הבחירות, המאמץ של נתניהו היה מסיבות טכניות ולא מסיבות מסורתיות. אני כן, רוצה לומר דבר אחד, אנחנו עדיין לא יודעים איך הבחירות האלה יראו, ייתכן מאוד שזה יהיה בחירות שירוצו על פני 3-4 ימים, ואז זה כן יכול להיפטר. ודבר שני, אם תהיה הצבעה גבוהה בקרב מצביעי הימין המסורתיים, יכול להיות שבאמת ננקה את הבית. כן, אז בוא, אני אגיד משהו ברמה האישית. אני מכיר את אמא שלי שתהיה בריאה, ומכיר את אבא שלי, והסיכוי שהם ייצאו בימים האלה מהבית, כי אני יודע את הטירוף שמה לעשות, הבית בלעבוד, בקטע חיובי, הוא נמוך מאוד. ומדברים על זה ככה בחדר חדרים. מה? ארבעה ימים לפני ליל הסדר? מי עושה בחירות בימים האלה? אם באמת יהיו, לא שלושה, אבל אם יהיו יומיים של בחירות, זה חלק מהמצווה, לא לנקות את הבית? זה נשמע לי פשוט נזוי. בקצרה ופרסומות, כן. זה חלק מהבלבול. ברגע שאנשים נהגו בחוסר אחריות, העיקר, זה יודע, כמו שקראנו בהפטרה, שיש שני נשים שרבות על הילד, ואחת אומרת, גזורו. העיקר שלא יהיה, גם לי, גם לך לא יהיה. איזשהו מצב של אנדרלמוסיה, שבסופו של דבר היא מתעלמת מהאחריות הלאומית שלנו, האישי קודם, העיקר שאני בחר, לא אכפת לי מהמדינה, לא אכפת לי מהזהות היהודית, לא אכפת לי מפסח, זה לא משנה פסח, העיקר שאני אהיה בפנים. טוב, אז אני מקווה שאתם מסכימים איתי שבלי שום קשר עכשיו, צריך שערכי המסורת היהודית והדת היהודית, מה לעשות, אנחנו יהודים, מאמינים, בני מאמינים, יהיו יותר משמעותיים בכל מה שקשור לניהול המדינה, ושקראו לזה הדתה עד מחרתיים. אני, הלל ביטון רוזן, לא רוצה לצאת להצביע ובטח לא להיות פה עד 3 בלילה, כמה ימים לפני ליל הסדר, מה לעשות? אולי אני אגואיסט, אולי לא, אבל כמה אחוזים חוגגים את ליל הסדר? קרוב ל-90%, 80% ומשהו, אז כנראה שאולי אני קצת צודק. הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחר מכן, אנחנו מחכים לכם כאן באולפן הפתוח. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין ככה ננסה לסכם את הנושא הפוליטי. אני רוצה שכל אחד ככה בקצרה ייתן הערכה שלו לאן מערכת הבחירות של 2021, מועד א', כנראה, לוקחת אותנו. אני לא יודע, אני לא נביא, אנחנו מאוד מבולבלים, אבל אני מאוד מקווה שהציבור יתפכח ויבין שצריך להצביע סביב המאבק התרבותי. אנחנו נמצאים היום במלחמות של זהות יהודית. של המשפחה, איך תראה המשפחה היהודית, איך תראה הזהות היהודית שלנו, כל סוגיית הרפורמים, הגיור, הציבור, אני מאמין שלמרות שזה פסח, הציבור הדתי, הוא יצא בהמוניו לומר את האמירה שלו, לקראת פסח, יוצאים לחופשי, קיבלנו ביציאת מצרים את הצו האלוקי, להיות בני חורין, ללכת עם המסורת שלנו, עם האמת שלנו, עם האמונה שלנו, חלק מהיציאה לחירות בפסח צריכה להיות לבוא ולחזק את המפלגות המסורתיות ולהצביע לימין האמיתי, ולא הימין המוטציות האלה שרק לא ביבי. מה לדעתך יהיה בבחירות הבאות? אני אתן תרחיש לא דמיוני. הליכוד וגוש הימין מקבל X מנדטים, השמאל, ערבים מקבלים X מנדטים, מפלגות המרכז מקבלות X מנדטים, אף אחד מהם לא יכול להקים ממשלה, אף אחד לא הולך לרן עם השני. אנחנו מתקרבים ליולי 2021. זה התאריך שבו רובי ריבלין מסיים את הכהונה שלו בכס הנשיא, ואני לא פוסל על זה שנתניהו מכוון לשם. אם נתניהו לא יצליח להרכיב ממשלה, ואף אחד אחר לא יצליח להרכיב ממשלה, נתניהו, בהחלט, אני רואה אותו, מציב את הנשיאות כתנאי. אני אלך לנשיאות ואפנה לכם את הבמה בכנסת. ואיך הוא יעשה את זה מבחינה משפטית? זה לא בעיה. מה, הוא יתמנה לנשיא המדינה? כן, אין שום חוק שמונע ממנו להתמודד לנשיאות המדינה. אני לא בטוח, צריך לבדוק. זה אינטרסים של כולם. צריך לבדוק את זה. ככה המערכת שלא רוצה את נתניהו. אני לא מכיר. אני לא מכיר את זה שבן אדם שיש נגדו כתבי אישום, חוץ מלהמשיך ולכהן בתפקיד ראש ממשלה, יכול לקבל תפקיד במשרד ציבורית אחרת, אבל צריך לבדוק את זה. בוריס, איך לדעתך מערכת הבחירות הבאה הולכת? מערכת הבחירות, הבחירה תהיה פעם מאוד פשוטה. אני מסכים עם כבוד הרב ש הבחירה תהיה בין, אז בחירה בעד המפלגות שישמרו על הזהות היהודית של מדינת ישראל שנמצאת תחת מתקפה כבר כמה שנים, וזה באמת אנחנו נאבקים עכשיו על זהות היהודית, והיום חוק הלאום דנים עליו בבג"ץ, וזה באמת אנחנו בסכנה קיומית.
וגם יהיו בחירה גם בעד משילות, בעד דמוקרטיה, וזה בעצם הבחירה בין מחנה לאומי אמיתי, קלאסי, שזה סביב הליכוד ומפלגות החרדיות, ובין המחנה שמאל וימין ממלכתי סלש ימין מתחזה. וזה שתי אופציות. אין אופציה אחרת, יש שתי מחנות. מחנה של משילות, זהות יהודית סביב הליכוד, ומחנה של השמאל, נשענת על המפלגות של לפיד, מרץ אפילו, ליברמן, וימין ממלכתי, שהוא קורא לעצמו ממלכתי, בסוף זה מתחזה, וזה לא ימין, וזה אופורטוניזם. זה ימין מלאכותי. זה ימין מלאכותי, בדיוק. אגב, במערכת הבחירות, המפלגות האלה שמתחזות לימין, הם ידברו בצורה ימנית גבוה גבוה. אנחנו כולנו נתבשם מהמשפטים שאנחנו נשמע, מגדעון סער, מבנט, מכולם, אבל צריך להיזהר מזה, צריך להבין מה פה כללי המשחק, הם מאוד מאוד ברורים, וצריך לחדד את זה לבוחר, שלא יתבלבל פעם, כי אנחנו סובלים מחוסר משילות ומחוסר יציבות כבר שנתיים, וזה פעם צריכים לבחור נכון, ולגרום ליציבות פוליטית ומדינית. בסדר, בסוף הדבר לבחור נכון, לא יודע, זו אמירה שלא כך... מי שימין, לא, לבחור נכון זה מי שמאמין בערכי הימין, בזהות היהודית, מי שחושב לעצמו שהוא איש ששייך למחנה הימין, שיבחר מפלגות ימניות וחרדיות אם הוא איש דתי, באמת, קלאסיות שמריות, לא הולך למתחזות. בוריס, עם כל הכבוד, אי אפשר להגיד שימינה היא לא מפלגה ימנית, אי אפשר להגיד שגדעון סער, אני לא יודע מי הוא יכניס לרשימה שלו, יכול להיות שעשה שם תמהיל, גדעון סער הוא איש ימין, אי אפשר גם להגיד... כולם אנשי ימין, גם בוגי איש ימין, גם ליברמן איש ימין, ובסוף הם ירכיבו ממשלת שמאל. אז זה מה שאתה אומר. עם זה אני מסכים. בסופו של דבר הם אנשי ימין, השנאה שלהם כלפי ראש הממשלה גברה על הערך שלהם להקים ממשלת ימין, בזה אני מסכים עם חלקם שנמצאים באופוזיציה, בעיקר ליברמן בשנה וחצי האחרונות, וזה שהם מסרבים, באמת זה מנע מממשלת ימין להקים, על פי הסקרים, מדברים על למעלה מ-80 מנדטים, שאם עכשיו מקבצים את כל אנשי הימין והמפלגות שלהם יכולים להגיע, קונים גם 70, בסדר? קונים גם 70, אבל לקרוא להם לא אנשי ימין, לא יודע, אני לא... אגב, אפשר לקרוא להם המוטציה של לפיד. אני אגב, לא, זה לא המוטציה של לפיד. הם אומרים על עצמם שהם פעם כולם היו אנשי ימין, והיו שייכים למחנה ימין, זה יותר נכון להגדיר את זה. הם לא היו שייכים למחנה ימין. זה לא עשייה. אנשים עוברים מוטציה פוליטית גם. אין היום יותר גוש ימין וגוש שמאל. חשוב שתדעו את זה בסופו של דבר. חשוב להגיד, החרדים הם שמאל, שמאל כלכלי. מבחינה מדינית, הם במרוצת השנים, לרוב היו נמצאים בימין. לא לשכוח שגם איפשהו שם לפני אוסלו הם חיבקו וישבו בממשלת רבין. אבל בסופו של דבר, אנחנו היום מדברים על שני גושים. נתניהו, לא נתניהו. כרגע, חשוב להגיד לפחות על פי סקרים שאנחנו לא מסתמכים עליהם, הגוש שלו נתניהו הוא גדול יותר. עכשיו אני אתן את הערכה שלי. הליכוד יתחזק אגב, הם בסדר. הליכוד מתחזק והמשיך להתחזק. הליכוד ימשיך להתחזק. עוד מישהו שאני חושב שהמשיך להתחזק, זה לא גדעון סער, שאני חושב שהוא יחלש. אני חושב שדווקא לפיד בסופו של דבר תהיה המפלגה יש עתיד עם הכמות מנדטים הכי גבוהה בצד השני, ולכן אני מזהה איזשהו קושי של הגוש השני לעשות גוש חוסם לנתניהו, כי בסופו של דבר לפיד יגיד רק אני מוביל את הגוש הזה, ורק עליי שרק אני רוצה להקים ממשלה הבאה, ולא בנט ובטח שלא גדעון סער יתנו את זה. הולך להיות מעניין, ולצערי הרב הולך להיות מכוער יותר משלושת מערכות הבחירות שהיינו בהן, הרבה רפש והרבה גועל פשוט יצא, ואנחנו, התפקיד שלנו בתור עם ישראל, לא לעודד שנאה, אנחנו בסופו של דבר עם אחד, כולנו אחים, וכל הכללות האלה שנמצאות ברשתות החברתיות וכל שיח השנאה, אין להם מקום. בסופו של דבר, אנחנו עם אחד, ואם ניקח את רוב האוכלוסייה במדינת ישראל, 80-90%, בסופו של דבר, רובנו נסכים עם הכל. יש קיצונים, ואסור לתת להם בשום סיכוי ואיזשהו צ'אנס להוביל פה איזשהו שיח אלים ומפלג, כי הכל בסופו של דבר נמצא בשוליים. נגיף הקורונה, ככל הנראה, עד סוף השבוע אנחנו נחצה את רף ה-4,000 מאומתים. אני זוכר שבסוף השבוע שעבר נראה לי, היינו כאן עם הרב ועם מעיין, ודיברנו על אולי 2,500 נדבקים, היום אנחנו כבר מעל 3,000. זה רק אומר שאפילו הקורונה מקדימה את הערכות שלנו. וחשוב גם להבין, שאם אנחנו מדברים על מספרים כאלה יומיומיים, אז זה בערך, אם אנחנו לוקחים אפילו רק פחות מאחוז אחד של נפטרים, אנחנו מדברים על עשרות נפטרים בעוד מספר שבועות, וצריך לעצור. זאת הדעה שלי, הנה אני אומר אותה בהתחלה, צריך לעצור ועוצרים באמצעות סגר. למה סגר?
כן, זה מכה באמת קשה למשק. למה אבל? כי רובנו לא נשמעים להנחיות, ורובנו לא עשינו את מה שצריך. 72 מתחסנים, 72 אלף מתחסנים, זה לא מספיק. מדינת ישראל יכולה לספק גם 60 אלף. צאו להתחסן, חשוב מאוד. נגיף הקורונה, איך צריך לנהוג וכמה שיותר מהר, לא כמה שיותר מהר, סגר, לא סגר, מה העמדה שלך? אני חושב שצריך פה את דעתם של אנשי המקצוע. אם אנשי המקצוע אומרים שצריך ללכת לסגר, זה מה שהם אומרים. אם זה מה שהם אומרים, עם כל הכאב הכלכלי, אנחנו צריכים פה לדאוג לחיי האזרחים שלנו, לחיי ההורים שלנו, לאוכלוסייה המבוגרת שלנו. כפי שאמרתי בהתחלה, אני היום הלכתי והתחסנתי יחד עם ההורים שלי. העסק עובד, מתוקתק, קופות החולים, הם בעומס עצום, האזרחים משתפים פעולה, מתקשרים, יש קביעת תורים עצומה. 200 אלף, אני חושב, אנשים כבר קבעו תורים כדי להתחסן. אנחנו בכיוון הנכון. אם צריך סגר כדי לקחת אוויר ולתת עוד חיים לאנשים ולהגן על האוכלוסייה שהיא בסיכון, אנחנו חייבים לשלם גם את המחיר הזה. כן, בוריס. אני מסכים לגמרי שצריך לעשות סגר. אני שמעתי היום פרויקטור של קורונה דיבר על זה. במקרה כזה באמת צריך להקשיב לבעלי מקצוע ופשוט להיות ממושמעים. ולא יותר מדי להיות עם ראש פתוח. יש פה, אתה יודע, שני יהודים, שלוש מפלגות, כל אחד מומחה לכל... יש כרגע באמת מפקד העליון בפרויקט הזה. עכשיו הוא דיבר במספרים, אני שמעתי, אומר, תוך שבועיים, אם אנחנו עכשיו ניתן למספרים הם לרוץ, אנחנו נגיע ל-10,000 נדבקים, ו-1,000 חולים קשים. כמו הגל השני, השם ישמור. זה פשוט להציל נפשות. חד וחד. וזה באמת... תראו את גרמניה, לא צריך יותר מזה, רק תראו את גרמניה. הם היו עם 100 נפטרים ביום, ואז אמרו, אוי אוי אוי, בואו נלך לסגר, ומה המומחים שם טענו? אפילו שתלכו לסגר גם נגיע לאלף, והם הגיעו לאלף. הערכות הללו, בסופו של דבר, שאנשי מקצוע הם כמעט תמיד מדייקות. הערכות של מי? של יפעת שאשא ביטון, וכל הקבינט, לא קבינט, אגב. ועדת קורונה הזאת, שבגללה, לא בגללה, אבל באשמתה הרבה, השיח הציבורי הפך למאוד מזלזל בנגיף הקורונה, לפחות אצל חלקים יחסית נרחבים באוכלוסייה. מעיין, קורונה. תראה, זה... שוב, אנחנו נכנסים לקטע הפוליטי, אי אפשר לברוח ממנו. מצד אחד, הצורך בסגר הוא ברור ומובן לכולם. מצד שני, אנחנו לפני בחירות. אי אפשר להתחמק מזה. אם אתה מכריז על סגר, אתה בהכרח יוצר לך מתנגדים. זה מיקוד 22 שמעניין לראות איך ייפטר. כן. אז באמת יהיה מעניין לראות איך ייפטר. אז לכן עדיף סגר עכשיו. חד וחלק. כי עד לפני בחירות, אנשים, יש נטייה לשכוח מה שהיה לפני שנים. לא, עזוב אותי עכשיו בחירות, רפואה, בריאות. כמה שאתה יוצא לסגר יותר מוקדם, הסגר צריך להיות פחות ארוך. זה משהו שחשוב להבין. בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים נזק קטן, אז צריך ללכת כמה שיותר מהר. ואת זה כבר אמרו ב-1,000 נדבקים. ב-1,000 נדבקים אמרו תעצרו, ב-1,500 אמרו תעצרו. ואז אמרו ב-2,500 נלך לריסון מהודק. הגענו ליותר ב-3,000 ואומרים, אין יותר ריסון מהודק. שאתם מתמאמים איתו כבר 3 ימים באיחור שאמרתם שתלכו, התמאמנו, זהו, נגמר. עכשיו סגר. ויודעים מה? לא סגר. עוצר. למה עוצר? כי עוצר יהיה מספיק שבוע וחצי, שבועיים, ואפשר להוריד את התחלואה הרבה מתחת לאלף. מסכים אתך. אתה יודע, לן, דיברת על הרביעות, על השיח ברשתות שצריך לשמור, עכשיו נכנסים לבחירות, ולהיזהר משיח מפלג ומשנאה. צריך לראות גם את הצד היפה של החברה הישראלית, את הערבות הדדית, את הרופאים, את האחיות, את החיסונים, את המערך המאוד מתוקתק של חסד, וגם את השגחת השם. אני אומר, זה פשוט נס מה שקורה במדינה שלנו, שעם כל המגפה הזאת, אנחנו עדיין עם כמות מאוד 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 קטנה באופן יחסי לעולם. כל אדם שנפטר זה עולם. אבל בסופו של דבר, יש כאן נס גלוי מול עינינו של חברה שיודעת להילחם בנגיף הזה, להתלכד ולעזור, להיות ערבים בחברה כולה. אנחנו צריכים לצאת להפסקת פרסומות במשפט. הערה קטנה, אני הייתי דווקא לא כל כך אופטימי כמוך, כי אני הייתי ביום שראש הממשלה התחסן בבית חולים שיבא בתל השומר. אני במקרה נוכחתי בהפגנה שהתקיימה על ידי דגלים השחורים מול בית חולים שיבא, באותו יום שהוא הביא את החיסון, זו הייתה הפגנת שנאה מטורפת. כן, אז אנחנו... ואני הייתי נדמתי עד כמה באמת אנשים
עם אינדוס תודעתי, עם כמה סינה, עם כמה באמת כן, באו כן, לשם, ביום כל כך יפה, שבאמת בן אדם מביא את ה... אז בסופו של דבר... הצלה לעם ישראל. בסופו של דבר אנחנו נמצאים בהתמודדות עם מגפה מאוד מאוד קשה, ואחד מהדברים שאנחנו כרגע נדרשים אליהם, כל מי שחוזר מחול, לפי החלטת הממשלה, הולך לבידוד במלונית, ובאמת מכבדים את זה, אבל יש אזרח אחד שלא לא קיבל את זה, לפי הפרסומים מהשעה האחרונה. אהוד ברק, הוא לא הלך למלונית, הלך הביתה. מעניין למה? אולי יש לו איזושהי פריבילגיה, אני יודע. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה, אנחנו מחכים לכם כאן, באולפן הפתוח. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עכשיו עם הנושא הקשה והכואב הבא. רצח אסתר הורגן, סליחה, אם לשישה שנרצחה על ידי מחבל ערבי מתועב לפני יומיים ביער בשומרון. בואו נראה קטע קצר מתוך ההספד שנשאה לזכרה ביתה. אני אוהבת אותך מאוד, אתם מתגעגעת. ממור, אני מצטערת. לא תסכי לרקוד בחתונה שלי. כל כך רציתי לרקוד איתך, לשמוע איתך. תביא לך שני נכדים, בן ובת, כמו שרצית. סליחה על הצער שגרם לי לך. לי נמאס לראות ילדים קוראים קדיש על ההורים שלהם. לי פשוט נמאס. פשוט נמאס. ואין שום דיווח על כך שיש מצוד אחר הרוצח, רוצחים. היום לא שמעתי אף פוליטיקאי מדבר על זה, חוץ ממי שאנחנו שאלנו אותו באופן יזום. התרגלנו, תארי הרב, אני לא התרגלתי, אבל כנראה שהמנהיגים שלנו התרגלו. עוד רצח, עוד פיגוע. כבוד הרב. בשבוע שעבר דיברנו על זריקת אבנים ועל על היחס של כלי התקשורת לפיגועים האלה, השם יקום דמה. והנה. פשוט היום ונורא, אנשי השומרון, בזכותם אנחנו מתגוררים בכל חבלי הארץ הזה. הזאת, אף אחד לא ישבור אותנו, אנחנו מחזקים את ידיהם. ואני קראתי לחברי הכנסת הערבים, תגנו, איפה אתם? איפה אתם חברי הכנסת הערבים מדברים על, על, על הרצח בחברה הערבית? מי ששותק על רצח של יהודייה, שלא יתפלא שאחרי זה רוצחים אצלו ערבים. מי שדם דם של אנשים, של בני אדם, לרוצץ את ראשה של אישה באבן, כזאת אכזריות. אנשים כאלה חייבים מיטה, אנשים כאלה רוצחים שפלים כאלה חייבים להיות מומתים, והם חייבים לקבל את העונש למרתע, חייבים להחזיר את ההרתעה, שיבינו שלא מתעסקים עם יהודים בארץ ישראל. חד וחלק, מהן? אני פונה פה לארגון חמוד בשם נעמת, שזה הסתדרות של אנשים. יש אצלכם בחירה שעשתה צחוק מהדבר הזה, שבוע לפני שזה קרה. היא רטפה אחרי יהודיה שרצה כהלצה. היהודיה ברחה והיא פרסמה על זה פוסט. לא נגעו בה, לא עשו לה כלום, לא שימוע, לא פיתורים. תפטרו את האישה הזאת מחר בבוקר. חד וחלק, בוריס. קודם כל נקרא לב מהרצח המזעזע הזה, אבל כל מה שאנחנו חווים פה זה נובע מאובדן של הרתעה. ואובדן של הרתעה נובע מאובדן של משילות. ואובדן של משילות נובע מבעצם ההשתלטות עוינת של רשות השופטת על רשות המבצעת. ועד שאנחנו לא נעשה סדר ולא נוריד את הבגץ מהראש של באמת מי שנבחרי הציבור, שמקבלי החלטות יקבלו החלטות כמו שצריך, וכנסת תחוקק חוקים, והם לא יבוטלו, ואז אולי נחזיר באמת את העונש מוות למחבלים, נוכל לגרש מחבלים מבתים, להרוס את הבתים ולא לאטום איזה חדר, ואולי אז אנחנו נראה שאנחנו פחות ילדים, או שבכלל ילדים לא יפקעו על ההורים שנרצו. בעזרת השם, בעזרת השם, שלא נראה יותר את המחזות האיומים הללו. אני רוצה לעבור לנושא הבא, נושא שמח. סוף סוף ישראל ומרוקו חתמו על הסכם דיפלומטי. אני כבר לא רוצה להגיד נורמליזציה. הם כרגע, לפחות במרוקו, מסרבים לכנות את זה הסכם שלום, כי הם באמת טוענים שהם קיבלו אותנו בסבר פנים נעימות. בואו נראה קטע מתוך האירוע החגיגי. שלום, and welcome aboard Elal Flight 555. From Israel to Rabat, Morocco. This is Captain Bobby Lavi speaking. With me, Captain Inon Adar.
This flight records another step in the history, peace process between the state of Israel and the Arab world. כן, חמסה, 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 מברוק עלק, וסוף סוף באמת טיסה ישירה בין ישראל למרוקו. יאללה, אולי סוף סוף נלך איזה ביקור שורשים. כבוד הרב, הצונאמי המדיני כבר הפך להיות מגה צונאמי. תראה, אני רק רוצה קצת להרוס את החגיגה, או הפוך. לקרוא לישראלים לא לטוס ראשונים, כולם טסים לדובאי, למרוקו, זה, בואו אלינו, תבואו לפה, למדינת היהודים, תראו מה זה דמוקרטיה, תראו מה זה ערבות הדדית, תראו מה זה חברה, תראו מה זה תרבות, תראו מה זה עוצמה של מדינה. בואו, בואו אתם אלינו, במקום שנרוץ אנחנו לשם. שלום, זה שני הצדדים. חבר'ה, תנו להם לבוא לבקר, למלא את המלונות שלנו, להתבשם מהקדושה ומהיופי שיש פה במדינת ישראל, ואחרי זה אולי ניסה, כן, השורשים הם פה, השורשים הם לא שם. אמנם בדובאי יש אוכלוסייה שהם עשירים כלכלית, אבל גם בחריין וגם מרוקו, ודאי שיש שם עשירים, ואני בטוח שהם יגיעו ויטיילו פה בארץ הקודש, זו ארץ שהיא גם קדושה עבורם, אבל הם לא יכולים להרשות לעצמם מה שרוב האוכלוסייה הישראלית יכולה להרשות לעצמה. שזה חופשות ככה, חופשות אפילו יוקרה. בוריס, אני... עוד הסכם שלום. קודם כל, בעזרת השם, אני מקווה שכן, יהיו עוד הסכמי שלום, ושומע ככה פקיסטן וכל מיני... פקיסטן? מעניין. מעניין, כן, זה בהחלט יכול להיות. אסלאמית-אסלאמית, לא אנחנו, רבע ומוחץ. מה שקורה היום זה שינוי היסטורי, מה שאנחנו חווים. זה ייכנס לספרי היסטוריה, זה באמת... אנחנו מסיימים פה עידן של 100 שנות איבה בין האסלאם המיליטנטי מול המדינה, מול עצם קיומנו כמדינה יהודית, כגוף זר, ככה הם תפסו אותנו בתוך הגוש האסלאמי. הם ויתרו על זה עכשיו. הם מקבלים אותנו כשווים מול שווים. זה שינוי דרמטי. ושינוי הזה הוא ישליך על הרבה דברים בסופו של דבר. ומי שהביא לי שינוי הזה צריך עוד פעם להגיד תודה לראש הממשלה בנימין נתניהו ולנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. שני המנהיגים האלה שינו פה מזרח התיכון. כן. וגם אם עכשיו דונלד טראמפ יורד כרגע מהבמה הפוליטית בינתיים, אבל הוא משאיר פה חותמות שזה באמת אי אפשר להתעלם מזה. וראש הממשלה, אני מקווה מאוד, אנחנו נזכה לראות אותו ממשיך באותה דרך. בסופו של דבר, ממשלה שעומד בראשותה בנימין נתניהו, מגיע צונאמי מדיני חיובי, מזרח תיכון חדש, שלום בטוח, ובמחנה השמאל ימשיכו כנראה ללעוג. כן, תראה, אני קודם כל, תורתו של נתניהו היא מכרעת לנושא הזה, אני כן רוצה לקחת את זה לתמונה רחבה יותר. ממשל טראמפ פועל מתחילת כהונתו לכיוון אחד. הוא מכוון לביסוס יחסים עם מדינות יציבות, ונותן להם מתנות. לישראל הוא נתן את הכרה בירושלים כבירת ישראל, זו מתנה שאמורה הייתה לשמור על יציבות שלטונית בישראל של נתניהו. למרוקו הוא נתן למלך מוחמד השישי, הכרה בסהרה המערבית, מה שלא קרה עד היום, זה משהו היסטורי מבחינת המרוקאים, וזה תורם ליציבות הפנימית במרוקו. עכשיו, צריך להבין שמרוקו, ב-20 שנים האחרונות, מאז שמוחמד השישי עלה, קורצת לאפריקה יותר מאשר לעולם הערבי, יותר מאשר למפרץ. למה היא עושה את זה? כי הכסף שהיא חושבת שהיא יכולה להשיג, והמשאבים שהיא חושבת שהיא יכולה להשיג, נמצאים שם. למה זה טוב לישראל? כי ברגע שאנחנו לוקחים את מרוקו כבת ברית, אנחנו מתחילים לפתוח דלתות בעולם האפריקאי, מה שיביא אותנו להצבעות באום. זה התוכנית של נתניהו, זה מה שהוא מכוון. הרי מה שקורה כרגע, טראמפ אמור לרדת מכס הנשיאות בבית הלבן, ביידן יעלה, והווטו האמריקאי כבר לא מובטח. כן. נתניהו פשוט בונה תוכנית ביטוח דרך המדינות האפריקאיות, דרך המדינות הקטנות, כדי לחסום תהליכים שיכולים לקרות באום, ולאום יש כוח משמעותי. אני רוצה לדבר על עוד דבר נורא חשוב בעולם הערבי כולו. יש, זה גרעין שמתחיל, וזה מתחיל לסחוף יותר ויותר. יש דיבורים מאוד חזקים על זה שצריך להפסיק את הדמוניזציה של ישראל בעולם הערבי, כי זה מה שיגרום למדינות עצמן להפנות משאבים פנימה ולא החוצה על ישראל ועל הפלסטינים. תפיסת העולם של השמאל קורסת ששטחים יביאו שלום, ויתור על ערכים, דווקא הביטחון, דווקא העמידה שלנו על העקרונות שלנו, גורמים לערבים להתפכח ולהבין שאנחנו פה ואנחנו הולכים להישאר פה כמר על הנצח. את מה שהשמאל לא הבין, המדינות הערבית והאסלאמיות כבר הבינו מזמן. הן רוצות להתקדם ורוצות ללכת לכיוון העולם המערבי כולו.
כן. אני רוצה לעבור איתכם לנושא הבא, מותו של הנער אהוביה סנדק, חלפו כבר יומיים מאז האירוע המצער, עכשיו מחש ששם פותחת בחקירה. הוריו קוראים להאשים את השוטרים שהשתתפו במרדף ברצח, לא פחות. כבוד הרב, אתה חושב שבאמת מדובר פה ברצח? זה מקרה מאוד מצער, מאוד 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 כואב. אני אומר, צריך הלוואי ואת האכיפה הזאת יפנו כלפי מיידי אבנים וכלפי הבדואים שרוכבים ככה על גמלים. צריך את הנחישות הזאת לקחת יותר למקום אחר, שילחם בערבים, אבל זה באמת מצער, אני לא יודע מה קרה שם. כן, בוריס. אני אומר רק דבר אחד. זה באמת נראה כי איזושהי אכיפה בררנית יתר ואיזושהי אובר מוטיבציה של השוטרים. וזה מצריך חקירה, וחקירה אובייקטיבית, ובהחלט יש פה חשדות, ויכול להיות שיש פה ביסוס לחשדות האלה, לפי דעתי. וזה אנחנו חווים אותה בעיה. אותה בעיה בדיוק, זה האכיפה בררנית. כשבאמת הנער יהודי שנגיד עשה איזושהי אווירה אולי, כן? אז רוטפים אותו ונסים לתפוס אותו ומול ערבים. כן. מעיין, חצי דקה לסיום. מאוד פשוט. בשנת 2011 בית המשפט העליון קבע שמרדף יתבצע רק אם אין אופציה אחרת. אני לא בטוח שלא הייתה אופציה אחרת. את זה צריך לבדוק. אם זה אכן קרה והייתה אופציה אחרת, השוטרים האלה צריכים להיענש ולהיענש בחומרה. כן. מסכים. אז בסופו של דבר, אני רק רוצה באמת לקחת את המשפט שכבוד הרב כאן אמר, שהלוואי שהמוטיבציה לתפוס, אם באמת אותם נערים, אגב, אין לזה הוכחה, יידו אבנים לעבר חפים מפשע, כמובן שהיה צריך לעצור ולטפל בזה, אבל את אותה מוטיבציה גם כלפי אותם ערבים שעושים את זה 24/7, 365 ימים בשנה, אותה מוטיבציה לרדוף, לתפוס, ומה לעשות, אם הם מנסים גם לרצוח, ואם באמת הם זורקים אבנים על אנשים נוסעים, גם צריך להשכיב שם הערבים, ולפעמים גם לראות על מנת לפגוע, כי הם בסופו דבר רוצחים אותנו, אתם מבינים? שלא רק חליל הנערים יהודים יהרגו. גם מחבלים ערבים צריך לחסל. אנחנו סיימנו, האולפן הפתוח, תודה רבה, הרב דרור הרי שהגעת, מעיין סמון, בוריס הפליצ'וק, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, אתם הצופים היקרים בבית. אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה שעה. לילה טוב.